המצב. אני רוצה לדבר איתכם על אומן שנוי. הוא שנוי, הוא שנוי במחלוקת. לא יודע מה נסגר איתו. שמו של האומן, הזמר, הכותב, הוא יוחנן. שמשפחתו של האומן הוא קרסל. אני קורא לו קרסל, או באנגלית מדוברת, cold basket. cold זה קר, basket זה סל. ביחד זה יוצר את הצירוף קר סל. ואני מתחיל להבין מדוע קוראים לו קרסל ליוחנן. מכיוון שהברנש הוציא שלושה אלבומים. לא אחד, לא שתיים, שלושה. אחד בהפקה של דוד פרץ. השני בהפקה של אמיר גרומן. השלישי בהפקה של יוסי שטרית. עכשיו, מה הקטע? למה קוראים לו קרסל? למה בעצם קרסל? כי הוא בעצם זרק לסל, אבל נשאר קר. מה הכוונה הוא נשאר קר? הוא לא המשיך לחמם את העניין. מה הוא עשה? הוא רק הוציא את האלבומים. אף אחד לא יודע שהם יצאו. יש פה שיר ביוטיוב, שם שיר ביוטיוב. כל 10 שנים הוא עושה לנו תזכורת שהפייסבוק מזכיר לו שהוא הוציא את האלבום. וככה, ככה אנחנו, הקהל, צריכים להתגלגל. ככה אנחנו צריכים לשמוע את יוחנן קרסל. ואני אומר לעצמי, יוחנן, מה נסגר איתך? מה נסגר איתך? אולי תעלה כמה שירים של האנשים שמכירים אותך. Do it as a chesed. Come on, יוחנן קרסל. אני קורא לך, אני קורא לנו, הקהל, להתאגד, להקים עצומה, להרים שלטים, לעשות הפגנות. לדבר עם יוחנן קרסל ולהגיד לו, קרסל, מה נסגר? פרגן לנו, פרגן. אוי, עד כאן, זה היה הפינה על יוחנן קרסל, cold basket. Oh yeah, rise and shine, all you people.